היי לכולם, קוראים לי חן ברקוביץ', אני בת 22, אני גר בקיבוץ גזר. אחרי שנה שלמה סיימתי לעבוד בגן ילדים, מאוד אהבתי, כי אני מאוד אוהבת ילדים. למדתי במשך השנה הזאת צילום של מתחילים, צילום מתקדם. אני מאוד אוהבת לצלם, בעיקר ילדים, כמובן. אני אוהבת לגלוש, מתחילה, גולשת קצת. אבל זה עדיין כיף. זהו, אני גרה בקיבוץ, יחסית שקט, הנה אין פה אף אחד. זהו, זאת אני. ביי.